פורים יא אולד, חג גדול וחג נחמד, יהודים ושתי עושים, חלק מתחפשים. לא עוד הרבה זמן בום בום בום, בישראל תהפוך לכלום, שיחגגו קצת היהוד ועומר ביחוד. חג פורים בישראל שמח ומבדח, מדוע לנסראללה לא קוראים להתארח? הפעם הקודמת הייתה חצי אלמת, לה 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 פורים במערב עם מזגן בלי תאורה, אין פה העשנים רק קצת מזרונים. תהנו יהודים אחים שלי, תחגגו, תבלו קצת בשבילי, עד שיום אחד אבוא לבקר. שלי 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 שמה קצר, שלי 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 שמה קצר. מי שבצע נשק לא חוקי זו עילה למלחמה, ואם אין מצא ושלום מתרצה אין למלחמה. היש צוהל ומאושר יפה כמו אסד בשור, כולנו דף קבל ודש לישראל, שתחלקו עם האיראנים וגם עם האמריקנים. לכולנו מטרה אחת, ובינתיים בציון עוזרים לנו לא קצת. רק תמשיכו עם הפשלות והמשברים, ואנחנו נתראה כי לא כל יום.